שלום לכולם, שיעור הבא הוא בנושא פלאש. אני שלי עופר, הולך להעביר לכם את ההרצאה הזאת. אתם מוזמנים להיכנס לאתר שלנו teach.01.co.il. אז אני אסגור את החלון, יחזור לטיימליין. שימו לב, למי שאין את חלון האוטפוט יכול ללכת לווינדו ולסמן את האוטפוט. איפה האוטפוט אצלנו? הנה, אתם רואים? ב-F2 האוטפוט, ולהעביר אותו ליד הטיימליין מומלץ, שיהיה כמו אצלם. אז אני אלחץ File New, ActionScript 3, יצר לר חדש, נקרא לו שם A גדולה, נחסום אותה, ולחץ כפתור ימני ולחץ על Actions. אוקיי, אז בואו נתחיל לתכנת. אז שימו לב קודם כל ששיניתי את הגודל של הגופן. מי שרוצה לעשות את זה יכול לעשות את זה דרך Preferences בחלון Actions, ופשוט לשנות את הגופן ולעשות אותו בולד. אתם לא צריכים לעשות את זה, אני עשיתי את זה רק פשוט בשביל שיהיה לכם יותר נוח לראות מה אני כותב. אז דבר ראשון, איך אנחנו מגדירים משתנה? אנחנו מגדירים משתנה על ידי כתיבת המילה var. כבר זה כרגע אני, הפלאש יודע שאני הולך לכתוב כרגע איזה סוג של משתנה, את השם שלו. אז לצורך העניין ראינו מקודם יוזרנאם, בואו נכתוב כרגע גם כן את היוזרנאם. אוקיי, אנחנו רואים יוזרנאם, נקודותיים, ואז אנחנו כותבים את הסוג של המשתנה שלנו. לצורך העניין אנחנו רוצים לכתוב אותו מסוג סטרינג. יפה. אז אנחנו עכשיו רוצים בעצם לתת לקונטיינר שלנו, למשתנה שלנו, username, data. איזה data אנחנו רוצים לתת לו? אז בואו נזכר בדוגמה מקודם. ראינו שיש לנו כמה משתנים שאנחנו יכולים, כמה מידע שאנחנו יכולים להכניס לו. בואו נגיד נכניס לו את offer, שנראה את זה כמו הדוגמה הקודמת. אז איך אנחנו מכניסים לו את המידע offer? נכתוב username שווה, זה אומר שזה המידע שהוא הולך להכיל. שימו לב, זה לא אומר שהוא שווה בבדיקה אם הוא שווה, זה אומר שאני הולך להכניס לו מידע עכשיו. אז בואו נגיד שאני מכניס לו את המידע עופר. שימו לב שנכנסתי את זה בגרשיים. נלחץ Ctrl Enter. כרגע אנחנו לא נראה כלום, כי אנחנו צריכים להכניס פקודה שתראה לנו את הפלט שיש לנו. אבל לצורך העניין, אם הייתי כותב אופר ככה, בעצם הייתי אומר ליוזרנאם, הערך שנמצא בתוכך זה משתנה מסוג אופר. אבל כמובן אין לנו את זה, אין לנו את אופר, אז אנחנו נקבל ארור אם היינו עושים דבר כזה. ובעצם ראינו שהוא מלל, אז לכן המשתנה הוא מסוג סטרינג. עכשיו, איך אני בעצם רואה מה יש לי בתוך יוזרנאם בתוכנה שלי? פשוט מאוד. יש את הפקודה שנקראת trace, זה פונקציה. תזכור, פונקציה תמיד זה עם סוגריים מפתחות, סוגריים מסגרות. והפונקציה הזאת אפשר להכניס לה ערך. הערך שאפשר להכניס לה זה בעצם string. אז לצורך העניין אני יכול לכתוב hello world. בלחץ Ctrl Enter, אנחנו נראה שהאוטפוט הוציא לנו את ה-hello world. עכשיו לצורך העניין, אם אני רוצה לראות מה יש לי במשתנה username, מה שאני אעשה, אני אכתוב פשוט username. שימו לב, בלי string, כי זה לא... כי זה... בעצם אנחנו לא מכניסים עכשיו מלל, אנחנו מכניסים string, אנחנו מכניסים משתנה. משתנה, כותבים אותו רגיל, ואנחנו רואים שהוא נותן לנו את הערך שנמצא בתוך המשתנה username, שהוא מסוג string. אוקיי, אם הייתי רוצה לכתוב username בפני עצמו, אז הייתי פשוט שם גרשיים לפני ה-user ואחרי. אוקיי, ואז הוא כותב לי username. עכשיו בואו נראה איזה משתנים יש לנו.